ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו נדבר היום קצת על הנושא של ראש השנה ובכלל מסביב. אני אוהב לדבר על לא רק על חג מסוים, מכיוון שאנחנו צריכים לדעת שחגי ישראל בכלל הם לא רק אירועים חד פעמיים או חד שנתיים וזהו, אלא הם מעין תחנות דלק. תחנות דלק שבעצם אני הולך להיטען בחומרים מסוימים, השפעות מסוימות, ומושך אותם לכל השנה כולה. להבדי כמו חיסון. אדם מקבל חיסון שמספיק לו לשנה, שנתיים, חמש וכדומה. זאת אומרת, הזריקה היא לא רק באותו הנקודה ספציפית של זמן, אלא אני מושך אותה לכל השנה, ולכן כל חג יש לו תובנות שלו, ועם התובנות האלה אני רוצה לקח אותם לכל השנה, לכל ימי החיים. וזה מה שאנחנו מדבר היום, קצת תובנות שאפשר לקחת באמת גם מראש השנה בלי קשר. כי אדם מחפש קיצורי דרך, בדרך כלל. אין לו כוח לעבוד קשה. היה פעם איזה אחד הגיע למרפאה. שמעתם את זה? שלח לי את זה עכשיו. מרפאה. היה שלט על המרפאה. אם אני מצליח לרפא אותך, אתה משלם 50 שקל. אם לא הצלחתי, אתה מקבל 100 שקל. אמור, רעיון טוב, תאמין לי. יש פה הזדמנות. הוא בא לרופא, הוא אומר לרופא, מה עניין עם הרופא? אל תשאל, חוש טעם. לא, לא טועם כלום, לא מרגיש כלום, על הלשון. אומר לו הרופא, יפה מאוד, יש לי תרופה בשבילך. אומר לה אסיסטנטית, מגירה 24, תפתחי, תביא את הבקבוקון, שלוש טיפות על הלשון, זה עובר. היא פותחת מגירה 24, מוצא הבקבוקון, שם לה הלשון, שלוש טיפות, מה זה? זה דלק? זה רעיל, השם ירחם? אומר לו הרופא, יפה, חושתם חזר לך, תביא 50 שקל. וואלה, איזה תחמן הרופא הזה, תאמין לי, מחר אני מראה לו מה זה. מגיע למחרת, רופא, מה העניינים? סליחה שאני מפריע לך. לא יודע מה קרה לי, הזיכרון לא עובד, לא עובד. קנתי בבוקר, אני לא זוכר. איך קוראים לי, מה? לא רוצה לך כלום. אומר רופן, שום בעיה, יש לי תרופה בשביל זה, אסיסטנטית. מגירה 24, תביא את הבקבוקון, שלוש טיפות על הלשון. אומר לו, זה דבר, לא, זה דלק, לא מתאים לי. יפה. הזיכרון חזר לך, תביא 50 שקל. הוא מגיע למחרת, ראיתו, נכנסנו לתוך התמונה. טוב, רגע, אני מתחיל, שלוש הבא. אומר, בוא למחר, אני מביא לו אותה בהפכה. למחרת הוא מגיע, הרופא, מה העניינים? איפה אתה? אני לא רואה כלום. לא רואה, הרופא, לא רואה. אומר לו, הרופא, טוב, שם ירחם. זה, אין לי תרופה. קח 100 שקל. אחרי דקה הוא חוזר, אומר לו, הרופא, אתה עושה צחוק, זה שטר של 20 שקל. חזרה לך ראייה, תביא את ה... 50 שקל, יפה מאוד. אדם מחפש קיצורי דרך. אתה יודע, איך אפשר לעשות את זה טיק-טק? להיות מהר עשיר, להיות, לא יודע, הכל טיק-טק. אתה יודע, אין אנשים זמן היום. קורס מזורז, קורס אינטנסיבי, וטיק-טק אתה כבר נהיה, תמיד פותח בית ספר שלך, למה עברת קורס אינטנסיבי, חבל הזמן. לא, הרבצתי פה 7 שעות קורס, זה לא עבר עליי בפשטות, אחי. אני מרגיש שאני יכול להעביר עליה כבר, אני מרגיש את זה. ככה, באמת, אם נהיה אמיתיים, ככה העולם היום עובד. מפחיד, באמת. לא תגיד, יש לו איזה ניסיון של 10 שנים, אתה יודע. פתח דלת של הבית ספר, פתח דלת חדשה, נהיה מורה, יאללה בוא. אבל ככה זה גם בצבא, בינינו, אה? בד אחד. מי זה המדריכים שם? הוא גמר קורס לפני, היה שכבה מעליך בתיכון. אני תמיד זוכר שאני הייתי, לפני הייתי בד אחד, אז התלבטתי שהמדריכים שם. מי נשאר להדרכה? הטובים ביותר? או אלה שהגדודים לא לקחו אותם ו... אתה יודע, לא, לא משנה. אבל ככה זה עובד, אתה יודע, הוא גמר קורס לפני יום, הוא נהיה המדריך שלך עכשיו. אבל, ראש השנה זה באמת זמן של שינויים מהירים. אם כבר מדברים על שינויים מהירים, זה ראש השנה. אם אני רוצה להגדיר את ראש השנה, תנסו לדמיין עץ. אתה רואה עץ ענק, בסדר? עץ עם פירות.
מנגו, אבוקדו, עצי ענק. כל העץ הענק הזה שאתה רואה עכשיו, עם כל הפירות שלו, לדורותיו, עם כל מה שהוא מכיל, התחיל עם זרע קטן באדמה. זרע קטן, כזה קטנצ'יק, קטנצ'יק. כל מה שאתה רואה בעץ, ממוזער היה בזרע הזה. הכל, אם היה לנו אפשרות איכשהו לפתוח את זה שם, את הספריות הענקיות שבתוך הזרע הקטן הזה, היינו רואים בדיוק את ההדרכה, איך לעשות אבוקדו, ואת הצבעים של האבוקדו, ובפנים, ואת הגרעין, ואת הקליפה, והכל הכל מקודד, ממוזער בתוך הזרע הקטן הזה. להבדיל, על פי היהדות, כל השנה הבאה שהולכת להיות ממוזערת בתוך יום ראש השנה. יום ראש השנה הולך לקבוע כל מה שיש שנה הבאה. תכף נראה, אפשר לשנות, אי אפשר לשנות, אבל פוטנציאלית, הכל הכל טמון שם. ולכן היום הזה הוא קריטי. לכן לא בכדי הוא נקרא ראש השנה. למה לא קוראים לו Happy New Year? כמו, אתה יודע, סילבסטר וזה. שנה חדשה, שמחה, זיקוקים, כמה נשיקות, הביתה. לא, ביהדות זה משהו הרבה יותר עוצמתי, אתה מבין? זה משהו שהוא כביכול ראש השנה. כמו שהראש הוא האיבר החשוב ביותר בגופו של האדם, באותה מידה. זה ראש השנה. אז השאלה איך אפשר לדלות ממנו את ההשפעות הנכונות, איך אפשר לעזור לנו, בעזרת השם, שכולנו יהיה שנה טובה. הכל הכל תמון בראש השנה. אז בואו ננסה לעשות סדר בדברים, לאט לאט. כאדם צריך להבין מה התכלית שלו בעולם ובכלל בפרט. פעם שאלו איזה סבתא כזו מבוגרת, מה את עושה בחיים? אומרת, אני נהגת מרוצים. נהגת מרוצים? מה כן, אני מסיעת הנכנים לבית ספר, והם מרוצים. נהגת מרוצים. אבל, אתה צריך לשאול אותך באמת, מה אתה מחפש, חמוד שלי? מה אתה רוצה? לכן בראש שנה נפתחים שלושה ספרים. שלושה ספרים, חזל אומרים, ספר של צדיקים, רשעים ובינוניים. והכוונה היא שזה מעין משל לשלושה ספרים שנכתבים, נפתחים, ואתה כותב את עצמך, לא כותבים אותך. אתה כותב מה אתה רוצה להיות. האם אני בוחר להיות זה, זה או זה? אתה צריך לבחור בחיים. האמונה היהודית שאין דטרמיניזם. זאת אומרת שאני, מה אני אעשה? ככה אני. ברור שיש לי נטייה כלשהי. הגמרא אומרת למשל, שאדם שנולד במזל מאדים, יהיה שופך דמים. יש מזלות. אדם שנולד במזל מאדים, יהיה שופך דמים. אומרת הגמרא, אבל איזה שופר דמים הוא יהיה? לא כתוב. הוא יכול להיות שוחט, לא בני אדם כמובן, כן. הוא יכול להיות מוהל, הוא יכול להיות... רוצח, נכון. לא באמת, אני מנסה את זה בדוגמאות של הגמרא. הגמרא אומרת, רשע, רוצח, בינוני זה שוחט, וצדיק זה המוהל כביכול. שלוש אפשרויות. עכשיו, מי שאמרה לי, מה אני יכולה להיות? מוהלת? אילו. היא יכולה להיות, כמו שאמרתם, אחות, סתם דוגמה, כן, אדם, לא כל אחד יכול להתעסק עם דם. מי? אני לא. נכון, סיפרתי לכם, אני מתעלף מדם. אבל לא כל אחד מסוגל להיות אחות. אחות או מנתח. אתה יודע מה זה מנתח? איזה זה? לפתוח את הבן אדם, ככה... תבין מה... זה צריך עוצמה, צריך כוח. לא כל אחד מסוגל, גם אם יש לו את המנת משכל המתאימה, הוא לא מסוגל. להיות שוחט. מה זה? רק לראות. אתה לא מתבייש? זה חצי רוצח כזה. אתה רואה את הנגולת מסכנה. מה היא עשתה לך? מה? אתה צריך להיות מסוגל בדם קר, בלי שתרעד לך היד, ועוד עזוב את הנגולת, זה בשנייה. קח פרה. פרה, היא רוצה פרה. אתה לא מתבייש לאכול, יש בשר בקר? תקשיב, זה היה פרה פעם, אוקיי. אתה ראית פעם פרה? יש לה כזה צבא. צריך להיות חדור. לא יודע, זה באמת, זה מפחיד. מי מסוגל לעשות את זה? אני אומר לך, תשלם לי, אני לא... אז זה הרעיון, כביכול, שלושה ספרים נפתחים. אתה בראש שנה בוחר מה אתה רוצה להיות. מה אתה רוצה להיות. ואתה צריך להאמין שהכל אפשרי. אתה צריך להאמין שהכל אפשרי. למה? תאמין שאתה יכול. אם אנשים לא הם מאמינים שאפשר להגיע לירח, לא הם מגיעים אף פעם לירח. אם אנשים לא היו מאמינים שאפשר להמציא תרופה לסרטן, לא היו מחפשים תרופה לסרטן. זאת אומרת, האמונה שלי היא זאת שבעצם קובעת המטרה. עכשיו אני אתחיל לצעוד כלפיה. אם אני אגיע או לא אגיע, זה לא משנה, אבל אני אגיע ודאי למשהו. הרבה יותר אם לא הייתי מאמין בכלום.
זאת אומרת, אדם שלא מאמין בעצמו, אני לא שווה שום דבר, אני לא טוב וכדומה, 100% הוא לא יגיע. אדם שמאמין, אני אנסה לפחות, אני אשתדל. תאמין שאתה מסוגל, אתה תראה גם שאתה תצליח גם איך להגיע לשם. לכן ראש שנה זה יום של פוטנציאל, יום שבעצם הכל פתוח בפניי. מתחילים מאפס, עושים ריסט, התחלה חדשה. לא משנה מה היה, לא משנה מה יהיה, לכן דנים את האדם, חזן אומרים, באשר הוא שם. מה זה באשר הוא שם? ממי לומדים את באשר הוא שם? אני לוקח אתכם אחורה לאברהם אבינו. אברהם אבינו היה לו בן שקראו לו ישמעאל. הגר שפחתו. ובשלב מסוים ישמעאל גדל ועושה בלגנים. זה היה בלגן, נהיה פושטה כזה, עזב אותך. ואברהם אבינו אומר, קחי את הבן שלך, תחפשו לו בית אחר. הגר לוקח את הבן, הם טועים במדבר, וישמעאל הוא צמא מאוד. והוא הולך למות מצמא. הקדוש ברוך הוא פותח את העיניים של הגר, והיא מגלה באר. שישתו. אומר המדרש, המלאכים אמרו לקדוש ברוך הוא, מה אתה עושה? מה אתה עושה? למה אתה מציל אותו? אתה יודע מי זה הילד הזה? אתה יודע מי זה ישמעאל? על פי היהדות כל בני דודינו הערבים, זה ישמעאל. מה אתה מציל אותו? תחשוב, כל הפיגועים שהיו, כל הפרעות תחוות, כל מה שהיה, כל הבעיות, הבעיה הפלסטינאית, זהו, אבא ש... תעזוב אותו, תעזוב אותו. פתעת על עצמך את כל הבעיה הזאת, כביכול. אמר אלוקים, לא. לא, למה לא? מה הוא עכשיו? הוא צדיק או רשע? צדיק. מצוין, אז הוא צדיק בשבילי. לא אכפת לי מה הוא יעשה אחר כך. זה לא משנה, בודקים את האדם איפשהו עכשיו. כי א' יכול להשתנות, אתה אל תקבע על פי מה שאתה יודע בעתיד, על מה שהוא יהיה. עכשיו, מה הוא עכשיו? אומרים בראש שנה ככה דנים את האדם, באשר הוא שם. לא אכפת לי מה עשית, לא אכפת לי מה תעשה, אכפת לי איך שאתה. בוא, תראה שאכפת לך, תראה שאתה רוצה לפחות. זה מה שמעניין. לכן עושים את ראש שנה ביום הראשון של השנה. מה הכוונה? כביכול. אם אני הייתי מפיק אירועים של אלוקים, כביכול. ואלוקים אמר לי פנגר, אני רוצה לעשות יום הדין, יום ראש השנה. אם אתה טוב, אלוקים, תקשיב. יום הדין, לא יום הראשון של השנה. תעשה יום אחרון של השנה. הנה, הילדים חזרו ללימודים. תראו לכם, עושים אספת הורים, היום, על שנה שעברה. מה זה קשור? תעשה ביום האחרון של השנה. לא ביום הראשון של השנה, אז מה הקטע פה? עושים ראש השנה, שאומרים לך זה יום הדין, ביום הראשון של השנה? על מה? אלא בדיוק ככה, לתת לך את האפשרות, תתחיל התחלה חדשה. עזוב, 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 מה שהיה, היה, נגמר, אתה כאילו נולד עכשיו מההתחלה. לכן אומרים בתפילה, היום הרת עולם, מלשון הריון, אנחנו נבראים מחדש, על פי הקבלה, זה דבר מאוד מעניין, זה בעצם מסע של מראש השנה, עד שמחת תורה. כאשר בראש שנה זה הלידה, מי שיודע, הרי יום ראש שנה זה יום בריאת אדם הראשון. כשאלוקים ברא את חווה ואת אדם הראשון, הוא ברא אותם תאומים סיאמים. הם היו מחוברים, גב אל גב. ואז אלוקים לוקח אותה, עושה אותה מהצלע של האדם. צלע זה לא כמונה ריבס, צלע, אלא כמו צלע ההר, מהצד. ועושה אותה עזר כנגדו. עכשיו היא באה כנגד. אז כיוון שהיא נלקחה מהצלע, בונים אותה מחדש. בונים אותה במשך 10 ימים, כי על פי הקבלה יש 10 ספירות, בונים את חווה 10 ימים. לכן מגיע יום כיפור, זה אחרי 10 ימים, פה כביכול יום כיפור זה יום שכביכול האישה בנויה. לכן יום כיפור מצוין על ידי אות ה'. יש 5 עינויים ביום כיפור, לא אוכלים, לא שותים. יש 5 עינויים, כמו אות ה', יש 5 תפילות ביום כיפור, כאות ה', אז חווה כאילו מוכנה, אז היא אוהבת עזר כנגדו. אחרי זה יש 4 ימים. יש פסוק שאומר, שמאלו תחת ראשי, וימינו תחבקני. שמאלו תחת ראשי זה תחילת חיבוק. תחילת חיבוק זה 4 ימים מיום כיפור לסוכות. סוכות זה ימינו תחבקני, זה החיבוק, זה כביכול החתונה. לכן הסוכה זה כמו חופה, אותו רעיון. לכן 7 ימים בסוכות, כנגד 7 ברכות שעושים מתחת לחופה. ויום השמיני, שמחת תורה, שמחת תורה זה החדר ייחוד. זה כביכול, הרי כל חג יש מצוות. כל חג יש מצוות. ראש שנה יש תקיעת שופר, סוכות יש 4 תמינים. מה המצווה בשמחת תורה? לשמוח כל השנה, צריך לשמוח. מצווה גדולה להיות תמיד, נכון? כל חג יש מצווה לשמוח. מה השמחה בשמחת תורה? תן מצווה, תן משהו ביד, תן! לשמוח בתורה? בינינו, מה יש לשמוח בזה? לא, חס ושלום. אני שמעתי את זה מ... יהודי בשם הרב נויגרשל, היינו ביחד בחול. הוא סיפר לי... שמעתם זה מני, שהזמינו חברת פרלמנט אמריקאית להשתתף בשמחת תורה. הקהילה היהודית שם, זה היה בניו יורק, מאוד העריכו את העבודה של אותה חברת פרלמנט, והזמינו אותה להשתתף בשמחת תורה, שתראה. עכשיו היא באה לשמחת תורה, שתראה איך אדם לא יהודי רואה כזה דבר.
היא רואה שמוציאים מהארון ארגזים כאלה. Boxes, היא אמרה. קופסאות כאלה גדולות, ורוקדים איתם, ומנשקים אותם. ו... אז היא שאלה, מה זה הקופסאות האלה? אז אמרו לה, זה ספר החוקים שלנו. אז אמרה, I don't believe it. לא מאמינה. אמרו, למה? מה הבעיה? זה הספר החוקים. היא אומרת, מה אתה רוקד עם ספר חוקים? גם סטודנט למשפטים, או להבדיל, קח את האזרח הכי הכי נאמן בארצות הברית, אוקיי? כולו I love USA! כולו דגלים וכולו קעקועים של כוכבים. הוא לא ביום ה-4 ביולי, מתי זה העצמאות שלהם? הוא לא לוקח את חוקת ארצות הברית וטוב לי, טוב לי חוקת ארצות הברית, חולה עליה, עושה סיבובים ברחובות. אחי, לא... לא רוקדים ספר חוקה. חוקים מצייתים להם, אין לי בעיה. אבל לא מנשקים אותם ורוקדים איתם. איפה ההיגיון? לכאורה, בלי... לא לצטט אותי, אבל אתה צריך להוציא את הספר הזה בתשעה באב, שים אותו, הוא אשם! לא, מה, זה עשו, זה עשו. נו, אז מה? מה אתה רוקד? אלא אנחנו יודעים שבאמת ספר התורה הוא בעצם חוכמה אינסופית שניתנה לנו מאת האלוקים, ככה היהדות מאמינה. ובעצם בשמחת תורה זה אנחנו ואלוקים. כאשר התורה היא המחברת בינינו. הלשון הזוהר, ישראל, קודש הבריחו, זה הקדוש ברוך הוא, ואורי את אחד הוא, אנחנו נהיים אחד. זה שמחת תורה, כמו חדר איכות, שהזוג נהיים ביחד, בלי שום חציצה ביניהם. לא צריך שום מצווה שתצוות אותנו, שתחבר אותנו אחד עם השני, אלא עצם היום כבר מחבר. והכל מתחיל בראש השנה באמת. לכן העבודה שלנו זה לדעת שיום ראש השנה זה בעצם התחלה חדשה. כל אחד מאיתנו רוצה התחלה חדשה. גם מי שטוב לו, צריך לדעת אבל שבראש השנה אתה בא התחלה חדשה. אין שום חוזה עם אף אחד מאיתנו. פרנסה. גם מי שהיה לו פרנסה השנה הזאת, ברוך השם, מי פה עוד הודעה חדשה? ראש השנה, חישוב מסלול מחדש. לא בטוח שיהיה לנו כמו שהיה לנו. אולי בזרח שמי יהיה יותר, אבל חס ושלום יכול להיות גם פחות. אותו דבר בריאות, אותו דבר, הכל, הכל, הכל. יום ראש השנה, מבחינת היהדות, טורפים את הקלפים מחדש. הקדוש ברוך הוא אומר, תביא את כל הקלפים, מחלקים מחדש עכשיו. מחלקים מחדש. עבורנו זה חשוב. למה? חשוב מבחינת הנקודה הזאת ש... אל תרגיש שאתה מסודר בחיים. אני אומר את זה לעצמי, זה... אל תרגיש שאתה כבר יושב על זרי דפנה. כי ברגע שאתה מרגיש יותר מדי מסודר, יותר מדי בטוח, אתה מתחיל לזלזל. אתה מתחיל לקבל כמובן מאליו את האוצרות אפילו אולי שיש לך. ברגע שאתה מרגיש המצב הזה בסכנה, אתה הרבה יותר תהנה. חס ושלום, אני מקצין, כן? לא יודע, אדם היה לו בסכנת חיים, או אחד הילדים שלו נעלם, אפילו אני זוכר שראיתי את זה, מאוד רגשתי. הייתי בים עם הילדים שלי. אז ילד אחד הלך לאיבוד. עכשיו אתה רואה איזה קטע חמוד. אז ילד בן 7 כזה עומד בסוכת המציל, מרסיים פה עד למעלה, ככה חמוד כזה. והמציל, אבא של דוד, נא לבוא לסוכת ההצלה. עכשיו מסכן, הילד עומד שם, ואבא, עין. אבא של דוד, הילד עם מכנסיים הצהובים, נא לבוא לתחנת ההצלה. כלום. פתאום, אתה רואה, עבר איזה רבע שעה. פתאום רואה את האבא, בא בריצה, מלמעלה, זה היה חוף הים בהרצליה, יש כזו ירידה כזאת, אבא בריצה, דובדל! דובדל! רץ בריצת אמוק, תפס את הילד, דובדל! חיבוק. כאילו, מה קרה? זה הבן שלך, מה אתה מתלהב? אתה גם לפעמים בא לך להביא לו איזה... מה אתה מתלהב? כולה לא ראית את הרבע שעה. אלא יש יתרון במעין ניתוק, ולו לזמן קצר. אפילו מחשבתית. עצם זה שאדם מרגיש, תקשיב, אני עושה חישוב מסלול מחדש, אתה תקבל אחרי זה גם מה שיש לך, אין לי בעיה. אבל תלמד להעריך את זה. מצד שני, זה הזדמנות למי שמרגיש, אין לי, ולא היה לי. עכשיו זה הזמן. לכן אומרת הגמרא, יסוד. שנה שהיא רשע בתחילתה, מתעשרת בסופה. מה זה רשע? רשע לא בעין, רשע. רשע משון רש, נכון. שנה שהיא רשע בתחילתה מתעשרת בסופה. עד רבה, ככל שאתה מרגיש רש יותר, אתה מרגיש, בוא נה, אני מקבל את זה הכל כמתנה. תאריך את מה שיש לך, תאריך את זה שיש לך אישה ויש לך בעל, ויש לך הורים, ויש לך בית, ויש לך אוזניים, ויש לך אף, ויש לך, אני לא יודע מה. אני זוכר שאני פה לוס אנג'לס, לפני שנתיים שהייתי בלוס אנג'לס, אמרו לי, פאנגר, אתה חייב לבוא לראות הרצאה של מישהו. אמרתי, של מי אני? יש לי זמן להרצאות עכשיו, מספיק אני סובל את עצמי, מה שנקרא, בהרצאות. אמרתי לו, אתה חייב לשמוע אותו משהו מדהים. מי? בחור בשם ניק וייצ'יץ'. אמרתי, מי זה ניק וייצ'יץ'? לקחו אותי למלון ליד, הביאו בחור,
אוסטרלי, אתם סתם מכירים אותו, תפתרו, הוא נולד בלי ידיים, בלי רגליים. בטח הייתם ביוטיוב, מביאים אותו להרצאה, הוא מילא אולם 700 איש, מחכים לו שיבוא, מביאים אותו, זה לא יפה להגיד, כמו בקבוק כזה, שמים אותו על השולחן, ככה. עכשיו, כולם המומים בהתחלה, יו, כאילו, אתה רואה פתאום מישהו, גובה כזה, אתה מזועזע כזה. עכשיו, יש לו זכר לרגל פה. משהו כזה, משהו שנשאר. עכשיו, הוא עושה מזה צחוק. הוא מביא כמו טופים, מתחיל תופף. עם הרגל, מה שנשאר. או מה שכאילו, לא יודע. ולמה אני אומר לכם את זה? כי ההרצאה שלו היא מדהימה. הוא מספר על החיים שלו. הוא אומר שכך הוא נולד, זה מחלת ילדים נדירה. הוא נולד בידיים ורגליים. בגיל 10 הוא ניסה להתאבד. לא בקפיצה מהגג, נכון, הוא לא... זה לא אופציה. אלא בתביעה באמבטיה. תביעה באמבטיה. הוא לא עשה את זה כי הוא לא רצה לצער את ההורים שלו יותר. עכשיו אני אומר לכם, אפרופו, חבל שאמרתי את ה... לא משנה. יש קונפורמיזם. אנשים, הם מקבלים רעיונות. זה מפחיד. ראיתי לאחרונה מחקר שדיבר על גשר בארצות הברית. אולי זה ידוע, זה לא צריך להכיר. קוראים זה The Golden Gate בסן פרנסיסקו. שלפני שנים, אדם אחד התאבד משם. זה גובה, זה גובה גשר 67 מטר למים, ואנשים, ואדם אחד קפץ. עשו עליו תוכנית. כאילו ש... וואי, קפץ מה, מה זה? כאילו, אמרו את זה בחדשות. באותו שבוע, עוד ארבעה קפצו. אחרי זה, היום זה אחד המקומות המבוקשים ביותר בעולם להתאבדויות, מספר 2. 700 איש בשנה. עכשיו, לא הכיר אותו לפני כן. מי יעשה לב? כאילו, לא לאף אחד מישראל. תראו כמה אדם, אתה מבין, הוא מזדהה עם מה שמפחיד על מלכם. אותו דבר היה כתבה על, בלי רעיונות, כן? אבל מי שהתאבדה, היא חיברה משהו לאקזוז, תוך האוטו, ונשמע את זה ככה טוב. באותו שבוע, שלושה התאבדו ככה. אף אחד לא חשב על זה אפילו. וואלה, נכון, לא חשבתי על זה. אנשים, שמה בחסר להתאבד, למה אתה צריך... אדם, יש לו יצר קונפורמיסטי, שהוא... מה זה? הוא רוצה להזדהות... מי שראה את המשחק... לא, אני לא יודע, המשחק איטליה, זה... אז אתה רואה משחק כדורגל, ואתה עושה... נו, תן! תן! כאילו, אתה עוזר לו! נו, אמא... כאילו, אתה... כאילו, אתה משחק גם. מה אתה עושה, אחי? זה משחק. או שאני הסתכלתי, אני חייב להודות, אשתי לא שמעת עכשיו, אני... היא שמעה איזו הרצאה, ואני עושה ככה. זה קטע, זה... כאילו היא, כאילו, משתתפת עם ה... זה הרצאה, הייתה פעם, מה אתה... כאילו, מה אתה מחייך אפילו? לא יודע, אבל... כאילו, נכון? אדם מאוד חקיין. אבל... אז ניק וייצ'יש מספר שהוא ניסה להתאבד ב... כי החיים אכזרים. תחשוב, בוא, אני מבין אותו לגמרי. הוא אומר, תחשבו, תנסו עכשיו שעה לא לגרד. רק זה, לא לגרד. תחשוב, אין ידיים מרגליים. אפילו דבר הכי נימלי, לא תגיד להכין אוכל. אני אדבר לך אפילו לגרד. אני לא יכול לגרד. נכון, כולם. יש כאלה שזה, אין להם ידיים, אז יש להם רגליים. אתה רואה, יש להם כל מיני סרטים כאלה שהוא נוהג עם הרגליים, הוא מעשן עם הרגליים, עושה חביתה עם הרגליים. ראיתם, יש כזה סינית כזאת, לא משנה. אבל אין ידיים רגליים. ואז הוא הביא את הקטע הכי יפה בהרצאה. הוא אומר שהסיבה שהוא התעשת, זה מכיוון שבגיל 11, אמא שלו הראתה לו כתבת עיתון, ובכתבת עיתון הזאת סופר על חייל, שמרוב צניחות נפגע לו הגב, הוא הפך להיות נכה, הוא היה תקופה בדיכאון, ואז הוא החליט, אוקיי, זה המצב שלי, זה המצב. אני לא, הוא לא יוכל ללכת כבר על הרגליים. אני יכול להמשיך לבכות, אבל זה לא יעזור. הוא הפך להיות שחיין מקצועי, ופיתח קריירה חדשה לגמרי של שחייה. אמר ניק וייצ'יץ' אותו דבר. אם ככה, זה המצב שלי. הבחיות שלי לא יצמיחו לי ידיים ורגליים. אני מוציא את המקסימום המצב שלי. היום אחד המרצים המבוקשים בעולם, בכל מה שקשור לעצמה אישית וכדומה, אני אומר, אני הייתי בהרצאה, מאוד התרשמתי, בפרט בקטע האחרון שלו, הוא אומר, אני אוכל ליפול עכשיו. על השולחן. עכשיו, אני לא יכול לקום, כי אין ידיים ואין לי רגליים. זה כמו בולט שנופל. אבל בכוונה אני אפול, אומר. כי גם אתם טיפלו, לא אתם. הוא מעל הקהל שלו. גם אתם טיפלו. כי כולם נופלים בחיים. כולם נופלים בחיים. ליפול בחיים פירוש דבר שאתה תאמין במישהו, הוא יבגוד בך. אתה תשקיע במישהו, הוא יזלזל בך. אתה תרצה משהו ולא תקבל. כל אחד מאיתנו חווה בשלב כזה או אחר קריסה.
קריסה, קריסה שאתה לא ציפית לה, היא ברגע קורית, היא פתאום הופכת לך את החיים, לא הלך מסרק כמו שהאמא, לצערנו הרב, כן, החניון. פתאום, בלי לא משנה מס, פתאום, טרח, זהו, ועכשיו אתה קם בבוקר ליום אחר, ואתה מרגיש, זהו, העולם כבר לא יהיה בחיים אותו דבר. מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה עכשיו? זה יכול להיות גירושים ופיתורים, חסר דברים כאלה. לא לאף אחד מישראל לך שתזכו לאחדים ושנים, אני זוכר, אנחנו עברנו במשפחה תאונה מאוד קשה. אנחנו לפני 3, אולי קצת יותר כבר, 4 שנים אולי כבר, עברנו תאונת דרכים מאוד קשה. חזרנו, זה היה ערב פסח, שבת הגדול, נסעתי עם אוטו מלא ילדים, אנחנו יש לנו 7 ילדים ברוך השם, אוטו מלא, נסיעת לילה, ואתה נוסע כביש בין עירוני. אתה נוסע 120 קילומטר לשם, 120. אתה לא יודע, זו תאונה חזיתית. לא על אף אחד מישראל. אני לא זוכר שום דבר. אני רק זוכר אורות מול הפנים, ובוף! זהו. פה נגמר, והתחיל. אני איבדתי את ההכרה, אני פתחתי את העיניים בגלל הצרכות של הילדים. אז אני, טוב, עכשיו, זה גילף את הצד שלי, אני חטפתי את המכה. זה היה בצד שלי וכל ה... עכשיו, הצד של אשתי פחות נפגע. אז היא פתחה את הדלת, התחילה לשלוף את הילדים, שהילדים נפגעו, מה זה נפגע? אחד שבר רגל, זה פועץ מבריח, זה בפנים, כל אחד קיבל את המנה שלו, שמעזור. לא, הביטוח היה סבבה, אבל לא משנה. אבל זה כבר אחרי, זה לא... זה אחרי, אתה מבין, אתה חכם עכשיו. אני נתקעתי באוטו, כי האוטו נמחץ עליי. עכשיו, כולם יוצאים מהאוטו, רק אני נשאר תקוע. עכשיו, האוטו מתחיל לעלות עשן. איזה סרט! חבל שאני השחקן, אין פה איזה מחליף פה, חבר'ה. האחרונה שיוצאת זה הבת שלי, בת הגדולה, הגדולה מהבנות. מתחילה לבכות, אבא, אני אוהבת אותך, אבא, אני אוהבת אותך, השם תשמור עליו, השם תשמור עליו. ואני תקוע, כל האוטו עליי, תחשוב, אני כל המנוע, הכל, אני ככה, לא יכול לזוז. עכשיו אני רואה שהאוטו מלא ישן, עוד רגע... אני צריך לצאת מפה, כן? אז נכון שהייתי מורה ליוגה פעם, אבל הגמישות כבר לא אותו דבר, חבר'ה. ניסי ניסים, אני אומר לכם, ממש, זה לא יאמן, אני עוצם את העיניים, ואני כאילו אומר לעצמי, אולי זה חלום. איזה כיף זה עם חלום, נכון? אני פותח את העיניים, וזה לא חלום. איזה סיוט זה, יוב, אני אומר לכם. אני לא אשכח את ההרגשה של האכזבה. למה לא חלום? מה הבעיה של אלוקים? אני אעצום עוד פעם, בסדר, תעשה עוד פעם. וזה לא חלום, אתה פותח ואתה מבין שזהו, החיים השתנו. עכשיו, אתה לא יודע מה יהיה, אתה עדיין לא יודע מה קרה. אתה לא יודע לא לעמוד את הנזק אפילו. 3 אמבולנסים, תל השומר, כל אחד באמבולנס אחר. אתה לא יודע מה קורה עם אלה באמבולנס השני, ואתה לא יודע כלום. הגענו לבית החולים, מרוב האדרנלין, אתה לא מרגיש כאב בכלל. אני נפגעתי ולא מרגיש כלום. כלום אתה לא מרגיש. אני רץ, רק לראות איפה אשתי, איפה הילדים. אני זוכר שהאחות נגשה עליי, אחות במיון. אמרה לי, תירגע, אתה הנהג, אתה לא נראה טוב. גם את לא, מה זה קשור עכשיו? אבל מה את... לא, למה להעליב? למה להעליב על עכשיו? השם יעזור, מריח. טוב, ברוך השם, יצאנו ממש בניסי ניסים, ממש ניסי ניסים, אני אומר לכם. אבל כל אחד, לאט לאט שחררו אותנו, עשיתי ליל הסדר בבית החולים. ליל הסדר עשיתי בבית החולים, נשארנו 3. בעצם לא, שחררו את כולנו, חוץ משני ילדים. בן ובת הגדולים, הם נפגעו הכי קשה, הם נשארו בבית החולים, ואני נשארתי איתם. נשארתי לנסות ליל הסדר בבית החולים. ואני כבר בתכנונים, טוב, פאנגר בבית החולים, נעשה ליל הסדר מרכזי וזה, אתה יודע, נעשה שם דיכויי ערבים. שלחו לי כבר אגדות וזה, הייתי בטוח, אני מסדר לסדר לכל הבית חולים. אז ארגנתי בבית כנסת, הכל היה מוכן. ואז הבת שלי מתחילה לבכות, אמרת לי, אבא, אל תלך, כי רציתי לקחת אותם. אמרת לי, למה? היא אומרת, אני מתבייש ללכת, היא נפגעה בפנים, בכל ארובת העין. אז אמרת לי, אני אקח אותך. אמרת לו, אני מתבייש ללכת. אמרת לי, מה את מתביישת? כאילו, זה בית חולים בינינו, כולם נראים פה... לא במיטבם, זה לא... את לא שונה, כאילו, יו, תראו, לא. אמרה, לא, אני לא רוצה. טוב, אמרתי, מי לא רוצה? התלבטתי, מה אני עושה? יש לי איזה 50 איש מחכים בבית כנסת, לסדר. והבת שלי פה בוכה. מה אני עושה? אז אמרתי לה, חנה, כך קוראים לה, את יותר חשובה לי מכל האנשים שם, את לא רוצה? אני אשאר פה בחדר.
עשינו ליל הסדר בתוך החדר. עכשיו, רובם משתחררים, היה כמה ילדים, ואז עכשיו אנחנו עושים ליל הסדר בתוך חדר, מתחת של הבת, מתחת של הבן, אני באמצע עם קערה של ליל הסדר. התחלנו לשיר, מה נשתנה הלילה הזה? עכשיו, ילדים מהמחלקה, זה מחלקת ילדים, באו לשמוע. אתה יודע, כל אחד מגיע עם איזה, איזה שאלות, אתה יודע, כזה זונדה, כזה דיק, כל אחד מגיע, חמודי. מה קורה פה? לא, אתה לא רגיל להגיע לשירה באמצע הזה. ואז ילדים, היו ילדים, אנחנו יכולים להצטרף, אבל בשמחה. אז ההורים פחדו. מה? לך תדעם, דתיים, אדם, אדם. אז גם ההורים הגיעו לשמוע על הילדים, שלא, חס ושלום, יהיה פה איזו חזרה בתשובה המונית. ואני אומר לכם, בחיים שלי לא היה לי כזה לסדר מיוחד, באמת, איזה מיוחד זה היה, באמת, לא שאני מאחל את זה לאף אחד חס ושלום, אבל... טוב, בקיצור, אבל אתה רואה, זה, החיים השתנו, החיים לא יהיו בחיים אותו דבר, בחיים. לא לילדים, לא לי, זה לא יאמן, כמה שזה עבר, אני זוכר שאני נשברתי שם בית חולים ופחצתי בבכי. פרצתי בבכי. כי נכון, כמה שאני אדם מאמין והכל טוב ופעל, פרצתי בבכי. ראיתי את הילדים, זה שבר אותי, ממש שבר אותי. ואני זוכר, הייתה שם אחות ערבייה, ממש חמודה, אבל ענקית. קראתי לה גודזילה, כאילו, לא חמודה כזה, אבל ענקית. אני אומר לך, מה זה ענקית? חבל לך על הזמן. שחקן רוגבי עם כדורסן מבוזבז, וסומו גם, כאילו, הייתה ענקית. עכשיו, מה? התיידדנו, כי היא רואה אותי כל הזמן, אני אבא וזה, ואז היא ראתה אותי בוכה, אז היא התקרבה אליי. עכשיו, אני לא ראיתי אותה, כי אני שואלה מיטב, אני בוכה ככה, נשברתי, באמת, פרצתי בכי. אז היא נתקרבת אליי מאחורה, אני לא שמעתי שהיא הגיעה, ואז היא ככה מעליי, למה בוכה? ואני כאילו, גודזילה is here, יואו! ואז אמרתי לה, אני מפשפש במעשיי. כאילו, למה זה קרה לנו כזה דבר? אני האבא, אני אחראי. למה זה קרה לנו? ואז מה היא אומרת לי? תקשיב. אומרת לי, אבל למה? הכל מכתוב מלמעלה. ראית? דרשת מוסר. הכל מכתוב. עוד רגע יותר הציצית, וזהו, עם השפם זה הולך. לא, אבל סתם. אני אגיד לך משהו. גם מכתוב, אבל אפשר לשנות. ואם זה קרה, אני צריך לפשפש. למה נכתב עליי כזה דבר? למה? אולי עשיתי משהו לא בסדר. אני צריך לקחת אחריות על החיים שלי. אז לא משנה, זה היה ככה... אני אספר לך עכשיו, אני אזכר בזה, לא משנה. אבל תראה מה זה שבורא עולם מחליט בשלב מסוים חישוב מסלול מחדש. לא תכננת את זה, לא הודיעו לך מראש, פתאום הכל משתנה. אני אומר את זה לעצמנו מכיוון שראש השנה זה כזה פוטנציאל שהכל ישתנה לטובה בעזרת השם. אני אומר את זה לטובה מכיוון ששימו לב טוב, על פי היהדות, יוסף הצדיק, שהיה 12 שנה בבור המצרי, השתחרר בראש השנה. שרה אימנו, שהייתה עקרה, הייתה בת 90, אין סיכוי שתלד, היא התעברה בראש השנה. רחל אימנו, שוב פעם, עקרה, אין לה ילדים, מתעברת ראש השנה. חנה, אמא של שמואל הנביא, לא היה לילדים, מתעברת ראש השנה. זאת אומרת, ראש השנה זה פוטנציאל אדיר. לכל דבר שישתנה מבחינתנו בעזרת השם לטובה. גם אדם שהיה בכלא 12 שנה יוסף, זה לא, הוא לא רואה שום סיכוי שהוא יצא, ואין סיכוי שהוא יצא. סיכוי הגיוני אין. פתאום אלוקי נותן חלום לפרעה, והוא לא יודע מזה, הוא עדיין סגור בכלא כמו כל יום 12 שנה. ובשלב מסוים, ראש השנה, ויריצו מן הבור. הכל יוצאים, הכל משתנים. ולכן הדרך... מה? כן, נכון, נכון. כי מה שנקצב לו, נקצב לו. השאלה היא מתי אני אקבל את הפדיון. מתי יש לי אפשרות לשנות את הגזר דין? מתי ועדה על שליש? מי שמכיר, כן. ועדה שלי זה בראש שנה. ולכן העבודה שלנו היא בהחלט לדעת דבר אחד, שהכל אפשר להשתנות. גם אם עברתי 30 ימי שנה, ראש השנה ולא השתנה. האחד יגיד לי, הרב, כל שנה אומרים לי את זה. עכשיו יהיה את רצון גדולה. ראש השנה! הרב, אני בן 60 כבר. עברתי 60 ימי שנה, עם כל הכבוד לכם. נכון, אבל עדיין, זה כמו להבדיל, אדם שיש לו עכשיו, לא משנה מה, עונות השנה, יש זמן של זריעה, תזרע. בזמן שעכשיו זה אולי יקלט, אתה לא יכול לדעת. לפעמים זה נקלט, מי שלא היה לילדים יודע את זה, וכן הלאה וכן הלאה, אתה לא יכול לדעת. פתאום, אופ, זה קרה. לפעמים גם אתה לא רוצה וזה קורה, אבל לא משנה. אבל הנקודה העיקרית מבחינתנו, צריך לדעת שהכל יכול להשתנות. תהיה אופטימי. וזו נקודה מאוד חשובה. ואתם יודעים שראש השנה הוא יום מאוד אופטימי. למרות שזה יום הדין, הייתי מצפה שיום הדין, חס ושלום, נלבש שחורים, נבוא עצובים כאלה, נו, תרביץ לנו וזהו, יאללה.
לא, יום ראש השנה מצטפרים, מתלבשים יפה, אתה רואה סעודות חג, מזמינים את המשפחה, ושנה טובה, שנה טובה. כאילו אתה פה מרגיש שאתה הבוס של העולם. נכון? נכון. בראש השנה אתה חייב להיות אופטימי, כי זה נקודה מאוד חשובה מבחינתנו. זה נקרא גילו ברעדה. זה פחד עם שמחה, משולב ביחד. אני מבין את העוצמה של היום, אבל אני רוצה לשמוע על אופטימיות. הפעם זה פסיכולוג, לא זה סיפור שהיה, לא, אבל ככה שמעתי. יש לו שני ילדים, ילד אחד פסימי, חבל הזמן, ילד אחד אופטימי, חבל הזמן. אז ביום הולדת שלהם שני תאומים. אז ביום הולדת שלהם, הפסיכולוג עשה להם הפתעה. לילד הפסימי, מילא לו את החדר בצעצועים. לילד האופטימי, מילא את החדר שלו, סליחה מכבודכם, בגללים של סוסים. רצה לראות איך הם יגיבו. בערב הוא מגיע, רואה את הילד הפסימי, יושב בחדר עם הצעצועים ובוכה. בוכה, בוכה. הוא לא, מה אתה בוכה? הוא אומר, לחלק מהצעצועים אין בכלל בטריות, וגם ככה הם בטח יערסו. אז הוא בוכה. הוא בא לילד האופטימי, רואה אותו שמח בחדר עם הזה, שמח. מה אתה שמח? הוא אמר, אם יש פה גללים של סוסים, בטח יש פה איזה פוני מסתובב. הוא כאילו, נכון. זאת אומרת, גם אם אתה נמצא בתוך הבוץ, חכה, חכה. מה יש פה איזה סימן למשהו טוב? אל תישבר. וזה אמרתי לכם, זה כמה פעמים, זו נקודה מאוד חשובה לדעת, אבל דיברנו על זה שהרי מבדיחה לא צוחקים פעמיים. זאת אומרת, אתה מספר בדיחה, אז כאילו, בסדר. פעמיים זה כאילו, שלוש פעמים אותה בדיחה, מה? פעם רביעית כאילו, אחי, זה כבר לא מצחיק, אוקיי? למה בכי כן בוכים מאותו דבר כמה פעמים? כמה פעמים? אותו דבר. אתה פה נזכר בזה? מה? אבל נזכר? מה? אפילו זה מחמיר. יש בדיחה שהיא גם בכי, היה פעם איזה אחד, לא מאה. לא אף פעם ישראל שנזכר אותם שני, אבל התקשרו אליו ועשו לו שאימא שלו נפטרה. בכה היום שלם, לא מקבל שום דבר, בכה, בכה, בכה. בסוף, אחרי יום, נרגע. קיבל טלפון בבוקר, עוד פעם התחיל לבכות. אמרו לו, מה אתה בוכה? הוא אומר, אח שלי התקשר אליי, גם אמא שלו נפטרה. מה? טוב, לא משנה. בדרך כלל לא צוחקים ולא בוכים. למה אנחנו בוכים על אותו דבר? לא משנה, קרה משהו, קרה, בסדר, אמרו לנו, עשו לנו, לקחו לנו, ואתה בוכה. אז נכון, בהתחלה אנחנו נורמלים, בוכים. אבל לא להמשיך, מה אתה? עוד פעם ועוד פעם. זה מה שאני אומר, בראש השנה, תעשה ריסט. תעשה הכל, תמחק הכל, תתחיל התחלה חדשה לגמרי. לכן כדאי מאוד, אני אומר עוד פעם, גם לבקש סליחה שנוהגים ביום כיפור, לא צריך לחכות עד יום כיפור, אין דווקא עניין. אפשר גם לראש השנה, לא יקרה כלום. להתחיל באמת החלטה חדשה, תרצי מהלב. עכשיו, לצערי הרב, יש כאלה שלא מוכלים. יש כאלה דברים. תקשרים לנערה, ביקשת לנו סליחה, והוא אטום, הוא אטום. אז בסדר, אתה עשית את שלך, את עשית את שלך, זה כבר בעיה שלו. בעיה שלו. אנחנו צריכים לשחרר מהלב שלנו, אני רוצה לבוא בראש השנה בדף נקי. למרות שאני מקווה שאמא שלי לא תשמע את זה עכשיו. אבל אני כל שנה מתקשר להורים שלי. ואומר להם, אני מבקש סליחה שפגעתי בכבודכם ושלא נהגתי כראוי. כיבוד אב ואם זה משימה כמעט בלתי אפשרית. כמעט בלתי אפשרית, אני אומר לכם. מי שיודע על תהלכות, כמעט בלתי אפשרית. זה ממש קשה, ממש. מספיק ש... בואו נקצין, כן? הלוואי וזה הבעיות שלנו. אבא שלך, אמא שלך, אמר איזה משהו, ואתה אמר לו, אבא, אתה צודק. תודה על ההסכמה פה. על פי ההלכה, אתה לא מסכים אבא שלך עם אמא שלך. אמא שלך, בטח לא לסתור. אמא, בדור שלנו, שטויות! בואי, בואי, בואי. עכשיו, כל אחד מאיתנו, מי מאיתנו מושלם וזה... ההורים נכנסים, צריך לקום לכבודם. זה יש הרבה, לא לשבת בכיסא של אמא, של אבא. יש כבוד להורים, זה... אז אני מתקשר לאמא שלי, בקש סליחה. גם מאבא, אבל מאבא זה יותר קצר. סליחה, טוב, ביי, סלחתי. עם אבא זה קצר כזה, לעניין יותר. עם אמא זה, אני מתחיל... כן, אז היא פעם אחת הביאה לי יציאה. אמרתי, אני התקשרתי בקש סליחה, וזה... אמר לי, כל שנה אתה מתקשר. זאת אומרת שאני לא רואה פה... כן, אז אמרתי לה, אבל אמא, תודי, תודי, שאני משתפר אבל. משנה לשנה, אני פחות קצת עושה בלגן וזה. להשתדל! ולכן, בראש שנה תתראו סימנים. מה זה סימנים? יש שולחן כזה, לוקחים לזה, ואתה מביא תמר, למה אוכלים תמר? שאיתם אויבינו. אתה לוקח דגים שנפרה ונרבק הדגים. רימון, שירבו זכויותינו. אתם מכירים את זה? יש כזה נוסח כזה. עכשיו, בוא נהיה אמיתיים שנייה. נראה לך שאם תאכל תמר, תהיה לך עכשיו רמטכ"ל צבא הגנה לישראל, עומד מול מדינת ישראל, חיילים יקרים, מפקדים, שרים, ראש ממשלה. אני מזיק בידי תמר.
יהי רצון! פני אבינו שבשמיים! שאיתנו! אויבנו! כולם, באה! יגידו, תשמע, יש קבן טוב בשלישות. יכול לעזור, גם רמטכ"ל, זה מרוב הלחץ, פוסט-טראומה. תשמע, זה קורה לאנשים טובים ביותר, אנחנו אוהבים אותך, אח שלי. נו, מה, אתה רציני חמוד שלי? שנפרם ונרבה כדגים. אתה רוצה באמת? בוא, אתה יודע כמה דגים משריצים, אח שלי? יש לך לפרנס את כולם פה? מה אתה? נפרם ונרבה כדגים. זה לא כזה קל הרי, בנינו, מה? שירבו זכויותינו, מה? נראה לך שאני אקח רימון וככה... בוא, שים שקלים, עזוב זכויות, שים שקלים. שירבו שקלתנו, שקלנו. זה יתרבה נראה לך? חמוס, יפה שאתה מאמין בזה. אלא התשובה היא כן, כן. זאת אומרת, שימו לב טוב, לא בכדי זה נקרא ראש השנה. כשיש ניתוח ראש, חס ושלום, לא לאף אחד ישראל שיש ניתוח מוח, זה על מילימטרים, זה מיקרוסקופי הרבה פעמים. תזוזה הכי קטנה משנה לכאן ולכאן, זה יכול להיות מבהיל. טעות קטנה. זה ראש השנה. בראש השנה רוצים, תעלה את החשיבות של אפילו מילה שלך. הרי אתם יודעים, יש לנו פה בית החיים לידינו, נכון? אנשים ישנים פה טוב, לידינו. המצבה הראשונה, אם פעם תלכו, אני אראה לכם אותה, אני ראיתי אותה. המצבה הראשונה שהייתה פה, לפני כבר למעלה מ-100 שנה, פה נמצאת. במצבה הראשונה, שם הנפטר קראו לו ניסן לייב גימזו. ראיתי את המצבה, אני אומר לכם, ניסן לייב גימזו, זוכר לברכה. הוא נפטר, הוא היה אחד מחברת קדישה, ומי עשרה חבר'ה עשו, כמו שיש חנוכת בית, להבדיל, יש חנוכת בית קברות. לא יודע איך עושים דעת שונות, כי אני לא השתתפתי אף פעם, שאני רוצה יותר. עשו איזה כנראה הקפות, קיאת שופע, לא יודע איזה טקס כזה, ואז מישהו אמר בצחוק, טוב, בית הקברות מוכן. מי סיפתח? מי מתנדב להיות ראשון? עכשיו בצחוק, נו באמת, מה אתה לוקח את זה רצינו? בצחוק! והוא אמר, אני! אחרי 10 ימים הוא נפטר. הוא אדם צעיר, על המצבה שלו חקוק, ברית קרותה לשפתיים. תיזהר, תיזהר. אתה לא יודע מה קרה עכשיו, בדיוק היה איזה רכבת אספריקס למעלה, המילים שלך תפסו. רגע שנייה, לא, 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 לא. ראש השנה זה כזה עוצמה. מבחינתי לחיוב. לחיוב. לכן תתראו דברים אפילו קיצוניים, אני אקצין לכם. מישהו פה יודע, נוהגים לא לאכול אגוזים בראש השנה. מישהו יודע למה לא אוכלים אגוז בראש השנה? חטא, נכון. אגוז בגימטריה, שווי מספרי חטא. נו, אז מה? אז יצר רע, כאילו, אכלת אגוז, אה? בוא, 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 הלך עליך, הלך עליך. אכלת אגוז, אתה שלי, אתה שלי. נו, באמת, מה, הוא יודע בכלל, מי זה היצר רע? זה בכלל, הוא יודע גימטריה? אני בקושי יודע, כמה תיותר, אני לא יודע, אני רק נראה. אין לה הכל סימבולי, אבל הסימבוליות הזאת זה שתתחיל להעריך כל דבר קטן שאתה עושה. כל דבר. לחיוב או לשלילה. לכן לא אוכלים דברים חמוצים בראש השנה, שלא נשנה חמוצה. וסתם, כי אני אומר כחבר, כן? לא אוכלים דברים חמוצים בראש השנה, כדי שלא תשנה חמוצה. מה קורה אם אני חמוץ? לא אני, הוא חמוץ. מישהו חמוץ. למה? כי בראש השנה הרי בזה, זה זמן משפחה. עכשיו, זמן משפחה יש לו יתרונות וחסרונות. שאולי איזה משפחה יש לך. ואם אתה נשוי, אז בכלל, כי אתה צריך ללכת גם למשפחה אחרת. לא, זה חוויה. עכשיו אתה... עכשיו מתחילות ההערות. אז זה לא יכול לעבור בשקט. יש אנשים אוהבים להעיר, הם חייבים להעיר, משהו. היה אחד אמרתי לך שהוא הפסיק ללכת לחתונות. די, דודה זקנה, הוא לא נשוי, בן 40 עדיין לא נשוי, לא מצא את ההיא. אז כל חתונה, היא מגיעה, דודה זקנה, מי הבא בתור? מי הבא בתור? אומרת, דודה, יאללה, חלס, עזבי, בסדר, נתחתן, בסדר השם, בלי לחץ, זאת אומרת, גם כן, את מוסיפה לי עכשיו, מלח לפצעים. כבר לא רצה לבוא לזה, די, לא רוצה לבוא לחתונות. עד שחבר נתן לו עצה. לא אף אחד מסכן להיעלם הלוויה במשפחה. אז הוא בא לדודה זקנה, מי הבא בתור? מי, מי? חס ושלום. היא הפסיקה, בסדר שהיא הפסיקה. אבל... מבחינתנו הנקודה העיקרית, יש משפחות. תשתדלו, ראש השנה זה לא זמן. אל תחנכו אף אחד, אל תעירו לאף אחד, קחו סיכות ביטחון ככה, חייכו, ככה טהור. שלום, שנה טובה. כתיבה וחתימה טובה. רק ככה, עזר השם, למה לא? תחייך, אל תחנך אף אחד.
אז כי כל דבר בראש השנה זה סימן, זה מצד אחד. אז אמרנו באשר הוא שם, נקודה חשובה. אמרנו עוד דבר, שהנקודה הזאת היא של הסימנים, נקודה נוספת. עוד דבר מאוד כדאי, ודיברנו על זה כמה פעמים, אבל תזכרו את זה, יש כלל. איך שאתה תדון אחרים, ידון אותך. יש לשון בגמרא. אם אתה דן לכף זכות, יש מושג ביהדות שנקרא לדון לכף זכות. הווה דן את כל האדם לכף זכות. זה מושג מאוד יפה ביהדות, מאוד אמיתי ומאוד חברי, לדון את כל האדם, לא את החבר שלך, את אשתך, את בעלך, הווה דן את כל האדם לכף זכות. יש כאלה שואלים, מה זה כף זכות? הווה דן את אדם לזכות. מה זה כף? כף! אלא, יש כאלה חנות, יש נעליים אלגנטיות, אתה יודע, אתה לא מצליח, אם אתה נועל אותם ככה סתם, זה מתקם לך. אז יש כזה כף כזה, אתה מכיר, אתה שם מאחורה, ואז כאילו, נכנס. זאת אומרת, גם אם אתה לא מצליח ללמד זכות עליו, קח איזה כף, תעזור לך. תעזור. הרב זה לא נכנס, תן לך לי בכוח. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל יש צ'ול, חמין. אז לפעמים בישיבות עושים את זה בליל שישי, כאילו יום חמישי בלילה. עכשיו בישיבות אין מספיק בשר לכל החבר'ה, זה לא שבת, בשבת סבב. אז זורקים איזה שלוש חתיכות בשר, מפנים, והשאר כאילו רק תפעורה. אז מה הבחורים עושים? לוקחים כף, הולכים לחפש. לא, לא. כאילו, מחפשים אוצרות. אז אותו דבר, הווה דן את כל האדם לכף זכות. תחפש, תחפש. יש אצלו משהו טוב, תחפש. אל תהיה כזה איזה, גם אתה לא מוצא על ההתחלה. תחפש, הווה דן את כל האדם לכף זכות. כדי להמחיש לכם עד כמה דבר חזק, אני אקרא לכם תנא דבי אליהו. תנא דבי אליהו זה אליהו הנביא. אתם יודעים מה עכשיו נכת דברים של אליהו הנביא. שיולדת. סתם, לא. אני משם בולנסה שיולדת בדרך כלל. כמו שהיה פעם, רואה? שתי ילדות. חביבי, יש פה... אמרתי נפרה ולבק הדגים, נראה לי זה השפיע. טוב, לא משנה. בקיצור, אני אקרא לכם תנא דבי אליהו, זה נקרא תנא דבי אליהו זוטא, בפרק ט' ז'. אז כתוב ככה, מעשה באדם אחד, סיפור על אדם אחד, שירד מגליל עליון לעשות מלאכה אצל בעל הבית אחד בדרום. בן אדם שיצא לעבוד בדרום, פעם זה לא כמו היום שיש לך נגישות, רכבים, רכבות, אז הוא הלך לעבוד במשך שנה. לעשות מלאכה אצל בעל הבית אחד בדרום, ואמרו עליו על אותו בעל הבית, שבעל מעשים טובים, יפה. עד שהגיע ערב יום כיפור, שנה שלמה הוא עבד אצלו. שהגיע ערב יום כיפור, אמר לו אותו האיש לבעל הבית, תן לי צחרי, תשלם לי, אני רוצה, די, מספיק. שילך לביתי ופרנס את בני ביתי. אמר לו, אין לי מעות, אין לי כסף. תבינו את הסצנה, אתה עובד אצל מישהו שנה, אוקיי? תחנת את עצמך שנה, אתה בא בסוף השנה, טוב, אנחנו נפרדים כידידים, אני הולך, תביא את הכסף. אמר לך, אין לי כסף. מה אתה עושה? אין לך כסף? א', בוא נראה לך שיש לך, בסדר, בוא. ב', אין בן, מעקיל לך את הרכב. תיקח משהו, מה, תלך בלי כלום? אמר לו, אני רואה בהמה, תן לי בהמה. תביא, עזוב, אין בעיה, אין לך כסף? תביא את הפרה! תביא את הפרה! איך לזכור את הפרה עד הגליל? לא משנה, עזוב אותך. תביא פרה! אמר לו, אין לי פרה! אין, אין, אני רואה פרה. הוא אומר, אין לי פרה. הוא אומר, תן לי תבועה, תבועה, אני רואה שיש לך תבועה, פירות, תביא. הוא אומר, אין לי תבועה. אין לי תבועה. אדם רגיל, היה תופס את השולחן, אחי, מדביק לו את זה לפפנים, עיצוב חדש לשולחנות אני עושה עכשיו. שורף אותו בית. שורף את הבית! לא, אותו בן אדם, אמר לו, אין לי בהמה, אותו פועל נטל את כליו, הפשיל לאחוריו והלך לביתו, בפחי נפש. יפה שהגברה פה מודה, הלך בפחי נפש. לא תגידו, הוא אמר, הכל לטובה, לא נורא, סבבות, הכל סבבות. לא. זה נורמלי, גם אדם מאמין והכל טוב יפה, וגם אני יודע שהכל לטובה, אני בן אדם, בסדר? ואם מישהו עשה לך עוול, נורמלי להתעצבן. נורמלי להיפגע, זה נורמלי, זה לא... השאלה היא מה אתה עושה עם העצבים האלה, בסדר? נורמלי להיפגע, השאלה מה אתה עושה עם הפגיעה הזאת.
נורמלי, לא יודע מה, לבקש חזרה את מה שמגיע לי, אבל שאלה מה אתה עושה עם זה? הוא הלך הביתה, ולא נטל כלום. כיוון שעבר יום הכיפורים, ושמונת ימי החג של סוכות, עמד אותו בעל הבית, אותו באיזשהו עבד אצלו, טען שלושה חמורים, אחד של מאכל, אחד של משקה, ואחד של תבועה, והלך וסבב מעיר לעיר לחפש אותו בן אדם. הגיע אליו. אכלו ושתו. תראו, הוא הגיע אליו הביתה, והוא הכניס אותו הביתה. אם זה אני, או אם היה לי כלב, הייתי משסע בו את הכלב, זה לא אני. או, מה אני אעשה? או, כלבים, תאמין לי, יש אנשים. אבא אחד, ניסה להיכנס עם הכלב שלו לקניון. אמרו, אני כניסה לבעלי חיים. טוב, עכשיו יעבוד עליו. בא למחרת עם הכלב, הוא אמר לך, שאין כניסה לבעלי חיים, אתה לא נכניס אותו. הוא התעצבן, הלך הביתה, לקח פיתה, חתך אותה לחצי, שם אחת באוזן פה, של הכלב, אוזן פה, בא עם הפיתה ככה לזה. אמרו, אמרת לך שאין כניסה לבעלי חיים, אתה תגיד לי מה לשים בפיתה שלי? ספרים שהיה כמה, איזה שני חברים, גם כן, כלב כזה, זה, רצו להיכנס לקניון, אמרו, אין כניסה. אז הוא אמר, בוא נעשה את עצמנו עיוורים, עיוורים, וכאילו זה כלב נחייה. רק אחד היה לו כלב זאב, השני היה לו צ'יוואבה. טוב, אז ההוא עם הכלב זאב, ובא, כן, מה, לא, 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 טוב, תכנס שם יזור. זה עם הצ'יוואבה? בא גם. אז השומר רוצה לו, תעצור, תעצור, תעצור. מה אתה רוצה להיכנס? מה זה כלב הנחייה שלי? מה אתה עושה צחוק? צ'יוואבה? מה, נתנו לי צ'יוואבה? נתנו לי צ'יוואבה? טוב, סתם, לא משנה. אבל... אבל... יפה. אכלו ושתו. אכלו ושתו יחד, ואחר שאכלו ושתו, נטל את שכרו, נטל את הכסף שלו. ואמר לו, בבקשה ממך, אני שואל אותך, כשראית מעות בידי, ראית שיש לי כסף, ואמרת לך שאין לי, מה חשבת? מה חשבת? אמרתי בליבי, שמא שדות וכרמים נזדמנו לך, לקח בהם כסף. זאת אומרת, אני אומר, בנימים שלנו, אולי נזדמנה לך איזו עסקת נדלן, והיית צריך את המזומנים. מה עם עסקת נדלן, אח שלי? טוב, תראה איזה יופי. ראית בהמות, ביקשת בהמה, מה חשבת? אמרתי, שמא אינן מאוסרות. צריך לאסר את הבהמות כל הבא... אז תאסר, אני חכה שנייה. לא, שמא הן מאוסרות. שביקשת תבועה, מה חשבת שמתך שאין לי? אתה רואה שיש לי תבועה. אמר, חשבתי שהקדשת את כל נכסיך לשמיים. כאילו אמרת, כל זה, וואלה לבית המקדש. מי עושה את זה בינינו? אף אחד לא עושה את זה. אבל הוא ניסה לחשוב איך אני יכול להקם. אומר לו, העבודה כך היה. אני אשבע לך, זה מה שהיה. הקדשתי הכל השמיים. כדי שעם הבן שלו סיפור ארוך של הגמרא, ועכשיו אתה תקבל את כל מה שמגיע לך. תראו, אבל איזה הסתכלות, בוא נה, אני אומר לך את זה לעצמי, לא עליכם. אתה יודע מה, אני עשיתי שיפוץ בבית. שיפוץ. והקבלן טס לחול. אז זה היה עיכוב של שבוע. שבוע. כשאתה מתחיל לחשוב, תאמין לי, טס לחול, אה? קבלנים, סודר בחיים, מה עם העבודה שלנו? למה אתה חושב ככה? אולי לא אף אחד מסייר, הוא טס לחול בגלל שהבן שלו היה צריך לבוא ניתוח קשה. אתה יודע את זה? הוא לא נסע לבלות, הוא לא עצם עין אחת שם. מאיפה אתה יודע? מאיפה אתה יודע? אל תגיד, זה לא הסיפור שלי, שאצלי באמת נסע, לא סתם. ועם זה אנחנו נסיים לכם, כי אם כבר דיברנו על... אולי אתם שמעתם את הסיפור הזה ממני, אבל היה סיפור, סיפור שהיה בארצות הברית. ילד שהיה צריך ניתוח דחוף, הגיע לבית החולים, ההורים שלו מחכים בחדר המתנה, מחכים לרופא המנתח. מחכים לרופא המנתח, הרופא המנתח מתעכב. בשלב מסוים מגיע המנתח, הוא מנתח כירורגיה טראומטית. זה חדר טראומה, זה חדר מאוד מלחיץ. הרופא מגיע, מלביש חלוק ניתוחים, ובא להיכנס פנימה. ההורים מחכים בחדר המתנה. אז אומר לו, אבא, איפה היית? אתה לא מתבייש? כמה זמן לוקח להגיע? איפה היית? בבריכה? בבריכה? אמרו לו, אדוני, לא הייתי בבריכה, הזעיק אותי, אני מגיע עכשיו לניתוח. אמר, אז מה, היית בגולף? גולף, אתם הרופאים, גולף! אמר, לא הייתי בגולף, אדוני, תן לי כנס לניתוח, אבל אז מה ששנינו? מה, אז מה, זה עניין של כסף, אה? אם הייתי משלם לך 100,000 דולר, היית רץ פה על 4, אה? זה לא קשור לכסף, אני לא קורא מזכורת ממך, תודה רבה, תן לי כנס, חבל הזמן של הבן שלך. יאללה, כנס, כנס, אני אראה לך איזה אחת, כנס. ההוא נכנס. הרופא נכנס, 3.5 שעות ניתוח, ניתוח מסובך, הוא יוצא החוצה, מוריד את המסכה של הניתוחים, ואומר לאבא, הניתוח עבר בהצלחה, אתה רוצה פרטי, תדבר עם האחות.
והרופא הולך. הוא נכנס לאחות. הוא אומר, מי זה הרופא המגעיל הזה? למה, מי הוא בכלל? הוא לא יכול לדבר איתי? אני לא מורם מעם כמוהו? לא למדתי 17,000 שנות לימוד כמוהו? אז מה, זה הבן שלי? שייתן פרטים! הוא אומר לו, אחות, חתיכת חצוף, סליחה שאני אמרתי לך את זה. הרופא הזה לא הלך מישראל, הבן שלו נפגע אתמול קשה מאוד בתאונת דרכים בלילה. כל הלילה הוא נאבק על החיים של הבן שלו. היום בבוקר הוא איבד אותו. הוא היה בדרך להלוויה שלו, רק מנכ״ל בית החולים הזעיק אותו ואמר לו שרק הוא יודע לנתח ניתוח כזה. הוא עצר הכל, בא לנתח את הבן שלך ועכשיו הוא חוזר להלוויה של הבן שלו. אז על מי אתה צועק פה? מן הסתם האבא הזה לא ישכח את זה כל ימי חייו. אבל אני אומר שגם אנחנו, אני אומר את זה לעצמי, בסדר, זה נראה לך, אתה צודק, 100% זה ככה. הנה, סיפרה לי מישהי, לפני שבוע זה היה, היא ראתה חברה שלה נוסעת ברכב, והיא רואה שהיא מזיעה, היה חום אימים, אז היא עשתה לה שלום. היא עוד עשתה לה שלום מהאוטו, ולא, היא עשתה לה ככה, נסעה, נסעה. מה הרב, הרגשתי? אין בעיה, הרגשתי, סי, סי, סי. בדרכים ישרות איסי, תאמן לי. היא אומרת לי, הרב, אני מודע, היה לי את זה בלב, הרגשתי, איסך אנשים, מה בעיה לעצור, מינימום, מינימום. היא פגשה אותה אחרי שבועיים, והיא אומרת לה, אני חייבת לשאול אותך, כאילו, אני לא מריחה טוב או משהו? כאילו, למה לא עצרת לי? אומרת, לא עצרתי לך, את יודעת מה היה איתי? האוטו שלי, זה התורת האוטו הזה, הוא נכבה לי באמצע. אני חייבת, מפה ישר למוסך, אסור לי לעצור, כשאני עוצרת, הוא נתקע באמצע הרחה, אסור לי לעצור. הייתי חייב להמשיך לנסוע. ואז נסעתי, ראיתי אותך, מה אני אעשה? לא יכולתי לעצור. אז נסעתי. מי היה חושב שהאוטו שלו איזה בעיה וזה? בטח הוא לא עצר לי, יאללה. אז היא עברה באדום. אל תקשי שאלות עכשיו. אבל אם יכול להיות, לכי תדעי. לכי תדעי. הכל יכול להיות. מבחינתנו, הנקודה העיקרית היא, לדעת שאנחנו לא תמיד רואים את התמונה נכון. מבחינתנו תמיד עדיף, עדיף, לנסות להוציא את השני זכאי ולא חייב, ולו בשביל עצמנו. כי אתה אחרי זה זאת עם הרגשה לא טובה. אתה אחרי זה כועס. אתה מרגיש ממורמר שעבדו עליך, עשו לך וכדומה. ואם אתה משחרר את עצמך, שאולי יכול להיות אחרת, עד שלא יתברר אחרת, אנחנו לא יודעים. הבאת דן את כל האדם, בלי קשר למשהו ומישהו ולקף זכות. וכשם שידון אותך, שאתה דן לזכות, ידינו אותך לזכות. ומי איתנו לא רוצה שידונו אותו בראש שלנו לקו זכות, אז שידונו את כולנו בזכות לכתיבה וחתימה טובה, שיהיו לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן כבר נרצון. תודה רבה, שיהיה בהצלחה.